מישהו אמר לי, יו, זה אתה מהטוויטר, יו, מה עשית לנו? זה אתה מהטוויטר, לא מהכדורגל, לא מהגולים. בתמונה הראשונה, ביום הראשון, כבר אנשים אמרו לי שריסקתי את הטוויטר, וכל המדברים עליי. אמרתי, יאללה, בוא נעשה קצת בלגן. סתם, עלה לי רן, אילון מאסק, טוויטר, יאללה, בוא ניפגש איתו. ואם תפגוש את אילון מאסק, מה תגיד לו? אם הוא רוצה שאני אהיה שותף שלו. אם אני מעלה תמונה צבעונית, היא מתפוצצת ברשת, אנשים מתייגים, אנשים מעלים אצלהם. כל הכבוד, כיף לי לקום בבוקר איתך, אתה תהיה ראש הממשלה הבא, אתה תביא את השינוי. מישהו כתב לי שאני המרענן של הקיץ, שאני מביא להם משהו חדש, כי כל היום הם מתעסקים שם בפוליטיקה, הפגנות, שמאל, ימין, לבוא, ללכת, לקחת. מה אתה מביא? אני מביא משפטי השראה. הדבר הכי טוב שאי פעם עשיתי עבורי היה להוריד פרופיל, ולהתרכז בעצמי. מנצחים הם לא אנשים שנכשלים, אלא אנשים שלעולם לא מוותרים. השאלה היא לא מי ירשה לי, אלא מי יעמוד בדרכי. אתה כותב את כל המשפטים? כן, ברוב הפעמים, ברוב המקרים אני כותב את המשפטים. לפעמים אני חושב לבד עם עצמי על המשפט, לפעמים אני לוקח את המשפט מעמודי השראה, ממשפטי מוטיבציה. מקבל השראה מעמודי השראה. מעמודי השראה, כן. בסוף החוכמה היא לא להעלות משפט, את המשפט לבד, להתאים את התמונה למשפט, לסיטואציה, זה יותר קשה, זה יותר חשיבה. אף פעם אל תשתנה כדי להתקבל על ידי החברה, תישאר מוזר. אז שמתי להם את התמונה הצבעונית עם המשפט הזה. וואי, זה הכי יפה. זה הכי יפה, תכף נמשיך, תזכרי שאמרת שזה הכי יפה. וואי גאד, זה נייס. תגיד, מה הקטע עם הלבוש? אני אוהב, מכור לבגדים, אוהב בגדים מוזרים גם. נכנס אור לבנים. זה מטורף, זה דברים שגברים לא נובשים. שאנו נובשים, אז למה? למה, למה לא נובשים? אנשים אומרים, על מכנס חלק שמים חולצה צבעונית, על צבעוני שמים חלק, ואני שם צבעוני על צבעוני. אני ממציא טרנדים. איזה יום אחד היה לנו אירוע בערב, מתלבשים, את יודעת, שמתי מכנס צבעוני. ושמתי חולצה צבעונית חדשה, אין להם קשר בכלל. בשבילי זה היה וואו, איזה יופי. שוס, אני התעלפתי על עצמי במראה, התחלתי לחבק ונשק את עצמי. אשתי יצאה מהחדר לראות, להמשיך להתארגן, ראתה אותי, אתה ככה לא בא איתי לאירוע. איתי אתה ככה לא יוצא. מה את פושמת על הלבוש של הבחור שלך? ליצן. יש לו פורים, זה כל השבת. ואיתך, אבל התשובה... או לאחור. או לאחור. אז אני כל פעם משנה, אז יש לי גם לוז שבועי. יום ראשון שחור לבן, יום שני צבעוני, יום שלישי ירוק. אני יודע גם עוד חודש מה נלבש, ואני יודע עוד שבועיים שיש לי פגישה, אני יודע שיום עוד שבועיים יש לי אירוע בערב, אני יודע גם מה נלבש לשם, אני מוכן. אני כל היום מקבל תגובות, למה אתה צבעוני, מה אתה רוצה תשומת לב, מה אתה מחפש תשומת לב, למה אתה מתלבש ככה, מה אתה מחפש יחס, באשת, אני לוקח את זה למקום שאין להם אומץ להתלבש בלך. אז אולי מהמקום הזה הם כותבים, התבלבלת, הנעליים לא יפות, אתה לא רואה, התלבשת בחושך, לא מצאת את הזוג השני. ברור שזה לפעמים נוגע בי, אבל זה עובר ממני, כאילו, אני מאוד חסין כבר. אתה עוד מבקר בטורקיה? שיחקת שם המון שנים. עד היום אני בקשר, לא יומיומי, אבל בקשר עם השחקנים, עם המאמנים. יש לי המון חברים שם. פעמיים בשנה, בחורף ובקיץ, נוסעים עם הילדים. לכולנו יש אזרחות טורקית. אתה מרגיש ישראלי טורקי? אני מרגיש ישראלי בישראל ואני מרגיש טורקי בטורקיה. הלך לי הטאץ'. כשעזבתי את הכדורגל ב-2012, היו לי 3 שנים מאוד קשות. לא עסקתי בכלום, חיפשתי מה אני עושה ביום שלמחרת. וזהו, 10 שנים מאז שפרשתי, לא עושה ספורט, 10 קילו מעליי. אני יזם, התחלתי לעבוד בחברת פרסום תבור, שעושה מתנות. כל היום לטייל, להסתובב, אני במשרד לא יכול לשבת. ואיך אנשים אומרים לי, אתה לא עובד, אתה כל היום בפגישות או אתה כל היום בבתי קפה. אם
פילי, אתה לא מתגעגע? את האמת? אולי על קצת, לא, לא ממש, לא משהו רציני, אבל אני לא שוכח מאיפה באתי. הילדים הם יודעים מי אתה? כן, עוצרים אותי עם הילדים, וכן אומרים לילדים, אתה יודע מי זה אבא שלך, אתה יודע מה הוא עשה לי, כמה רגעי נחת, ומצד שני גם יש את, אתה יודע כמה קיללתי את אבא שלך, אתה יודע כמה בכיתי בגלל אבא שלך. עד היום מקללים אותך ברחוב? כן, עד היום מכבי תל אביב, במשחקים שלהם יש להם שיר עליי, אבל זה מחמיא, כנראה עשיתי משהו בכדורגל שזוכרים אותי. וואי, פיני, אתה ממש גר ליד הים, אתה אוהב את הים? לא. לא. אני 10 שנים גר על הים, ואני לא... אולי 5-6 פעמים בחיים שלי הלכתי לים, אני לא אוהב את החול. פיני, אתה מסתכל אחורה, אתה מרגיש סיפוק מהקריירה, או שיש שם איזו החמצה? בגדול לא מצטער על כלום, לא חסר לי כלום, לא פספסתי כלום. נהנה מהקריירה, טוב לי, כיף לי, אני ווינר בנשמה, שום דבר לא יעצור אותי, אף אחד לא יגיד לי לא. אצלי אין בלקסיקון את המילה לא, מי שזרוקתי מהדלת, אני אכנס למרפסת, ומי שמהמרפסת, אני אכנס מהחלון, אותי לא עוצר.